הכותרת היא כך כתוב בפרסומת על בשם טוב. ככה על בשם טוב כתוב כל כך הרבה דברים. כתבו וכתבו, מה ההבדל בין על בשם טוב לאגרו, מה בשם באחסידס ללא אחסידים. יש כל מיני דברים שכתוב. מה על בשם טוב חידש, מה הוא עשה. יש נקודה אחת שאני חושב, אחרי כל מה שכתבו, לא הדגישו מספיק את הנקודה. הנקודה. בחב"ד יותר מודגש, כמו שכל דבר בחב"ד מוסבר יותר, מודגש יותר. אולי אפשר שם לסגור את הדלת שלא יפריע הקולות. קושי מדבר. כבר אתה יודע, אדמו, למדת שם, שיהיה פה משם. יש הרבה הרבה לדבר, אבל כאילו שהזמן קצר. לא שומעים. לא שומעים, מה אני יכול לעשות? לא, אקרב את זה קצת. בסך הכל, בסך הכל נותנו לי שעה לדבר, אז יש הרבה לדבר. קצת זה מזכיר לי את הסיפור מהברדיצ'ה ושומר אלתר רבי, איך הצליח להכניס כזה אלוקים גדול בספר קטן, אז אולי בזכות של אלתר רבי אנחנו נצליח קצת נקודה להסביר. ככה באוילם בכלל מדברים שהשם טוב הכניס חום, התלהבות, אהב את השם, יר את השם. זה הכל נכון, ברור, אבל זה הרבה יותר מזה. יש כאלה שמסבירים פה הוי תוירה, פה הוי תפילה, נו, זאת אומרת, תפילה, וילנה הוי תוירה, פה הוי תפילה, יש כאלה שכותבים ככה, יש כל מיני תיאורים כאלה, פחות או יותר הולכים באותו כיוון. עכשיו, הנקודה היא הרבה יותר עמוק. זה כמו שמישהו יגיד, עד שמשיח יבוא, משיח יבוא, עוד שיטה. שיותר גדול. זה לא עוד שיטה. משיח יבוא, זה תכלס של כל הבריאה. כל הבריאה זה רכבת שנוסע לקראת ביאת המשיח. בראש יסבור אלוקים נשמע וסורס, ויום אלוקים יהיה אור. קדום במדרש. אויר, אויר של מלך המשיח, זה תכל של כל הבריאה. פשוט, תכל של הבריאה היא, כמו שהמדרש הידוע, נסב הקדוש ברוך הוא לסדיר בתחתונים, וזה יהיה אמצע שמשיח יבוא. אז אנחנו מכינים את כל הדברים האלה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה את זה, לא מלמעלה. אז אנחנו כאן תוירים מצווס, ואנחנו ממשיכים את הלכוס בעולם, וזה משיח, וזה תכל של כל הבריאה, שזה הקדוש ברוך הוא בראת עולם. זה לא כמו שחושבים, נו, יש הרבה צורות, בעיות, פה יש, לא חסר בעיות, נו, משיח צריך לבוא לפתור את הבעיות. לפתור הבעיות. לא בגלל שיש בעיות צריך לפתור לבוא משיח. זה בדיוק הפוך. בגלל שמשיח צריך לבוא, יש בעיות. הבעיות זה החומר למשיח. אדם חולה, חס ושלום, אז מזמינים רופא. מה קודם, הרופא או החולה? מה הסיבה? מה המסובב?
אז הסיבי החולה מסובב, קודם לרופא, לא? הרופא תתצא, יש חולה, צריך רופא. או אלם חולה, אז צריך משיח. ככה אמרו שמתופסים את זה. אבל זה בדיוק הפוך. בגשמי זה לא הולך ככה. לא בגלל שיש רופא, יש חולה. לא, הרופאים צריכים את זה, כי יש להם פרנסה. אבל לא בדיוק ככה. חוץ כגמור, יש סיפור אחד שם בברוכס, עם חזקיה, עם שעיה, שקדוש ברוך הוא רצה שיפגשו, אז הוא נעשה חולה, שיבוא אליו. יש כזה דבר גם כן, שהוא חולה בשביל שיבוא הרופא. שכל מה שקורה בו אילון, זה תאוגל תהליכים שצריכים לעבור, כל הבירורים, וכל מה שהמסול עובר, את הגולות הקושה הזה, הכל החונס למשיח. אי אפשר להאריך פה את הזמן קצר, זה מבואר בחסידס, בספר קבלה, בכל הספרים, דברים ידועים, מפורסמים, מי שמכיר את העניינים. זה הפך מהרגש של אדם, כי אדם לא מרגיש את זה, אנחנו נמצאים פה למטה, יש בעיות, מחכנו למשיח, אבל המעשה זה הפוך. יש מטרה, יואי מלכים יואיר, זה המטרה, אויר, אויר לשמי של משיח, זה התכלס הכוון. כדאי שזה יהיה, אז יש כל הסדר, כל התהליך, התחיל במתן תורה וככה. עכשיו יש תכנות, התכנה הסופי זה ביס המשיח, זה תכנה סופי. אך יש עוד, נהיה אלף יואיבלס ואלף השביעי וכל הדברים האלה, אבל שם מתחיל התכנה הסופי. כדאי להגיע לתכנה הזה, הוא באמצע כמה תכנות. הראשון מתן תורה. מתן תורה זה מעין, לא עושה לבוא, כמו שאלת הרב הכותב בתניא, פרק למד ווב, שמעין זה הוא במתן תורה. זה לא עוד אירוע. זה אירוע מרכזי שמוביל למטרה. וכמו שהוא מתן תורה, הוא עוד אירועי. הוא הרבה צדיקים, הרבה גדול ישראל, קדוש עליון. לא כולם היו משהו, כמו בפשטות, בניגלד התורה, היה הרבה ראשונים. אבל הרמב"ם המיוחד, הוא הראשון שעשה חיבור על כל התורה כולה. זה משהו חדש. זה לא עוד ראשון. רמב"ם, בעצם היום כל התורה אצלנו היה ממש הרמב"ם. שכן אורך, אם זה ברשישיבה, אז כל הפעילו, יש שיעורים רמב"ם. אם זה רב מוירה הרואה, זה רמב"ם. כי השכן אורך רובי כקילה ריף רמב״ם, ובלך כלל המחבר לושן רמב״ם, כמעט הכל, לושן רמב״ם. יש הוספות, ופה ורמו, אבל הרמב״ם. יהודי פשוט אומר, אני מאמין, גם כן רמב״ם. כי הרמב״ם למעשה יוצא שהוא הרבי של כל כלל ישראל. אחד שלא יצא ללמד מחשב ישראל, פילוסופיה, אחרי זה, מויר הנבוכים. יש עוד ספרים, אבל מויר הנבוכים זה הכי מפורסם והכי ידוע, משכל הדורות, מי שמתעסק עם דברים כאלה, אבל מהיר. אז זה לא עוד גודל. זה אחד בגדול ישראל היום. אבל הדרך זה אריה קודש, כן? אריה קודש זה היום משהו תכנה, זה עוד תכנה. פה הוא התחיל הפוץ החסידס, הפוץ הקבולה, החסידס. זה תכנה חדשה שמוביל לקראת הגאולה. אז התחיל פנימס התורה. פנימס התורה זה בעצם משיח. משרח שאומר בשיר השירים, משכן, משכספי, כי עוד התגל הפנימי של הקדוש ברוך הוא, הפנימי של העולם, הפנימי של עם ישראל, שזה בעצם הנשומה של כל דבר. היום יש לנו הגוף. לא עושה לו והתגל הנשומה, שזה משיח, אז התגל וניגל כועד הוויה, שהתגל האמס של הבריאה, אמס של הבריאה. שהיו צדיקים גדול ישראל, שהם היו אישי הקדוש ברוך הוא בוחר בהם, שהם יהיה אלה שהכינו את הדרך. עוד אחר הריק קודש, אבל שם טוב, שם טוב. הוא זה שהתחיל משיטה חדשה, זה לא עוד שיטה, זה לא עוד שיטה. זה העומק של התורה. כמו שהתחלתי להגיד ככה, בוא נגיד דוגמה מניגלד. יש רש"י ותוספות, זה שתי פירושים. אבל רש"י, על הפרש על המקום, בפשטות, יש רש"י עומק גם כן, אבל אם לומדים יהודי, לומד רש"י ותוספות, רש"י על המקום מפרש. תוספות נכנס לעומק. היהודי שקצת לדעי ללמוד, אז הוא ידע שלומד בבוא כמה לומד הפוך. רש"י לא מסכת שבו הוא מציע, סתירה. רש"י לא מתייחס לדברים כאלה. תוספות כן. אז אחד לא לומד לגרסה, דף היום לא לומדים תוספות בערך כלל. אומרים רש"י, זה שטחי. מי שלומד תוספות, יש להם גם בעיון, אבל ביחס לתוספות. אז תוספות זה שתי דרכים, זה לא שתי דרכים, זה השטחי וזה העומק. אבל אי אפשר להגדיר את זה שתי דרכים, יש שתי דרכים, יש כזה דרך ויש דרך. זה העומק של התורה. אך יש מפורשים ועוד מפורשים.
ואז נכנסים עוד יותר לעומק, ועוד יותר לעומק, עוד יותר לעומק. על דרך זה, גם היהדות, אותו דבר. הרי הקודש התחיל לגלות את הפנימה של התורה. זה לא עוד שיטה, זה העומק של התורה. אחר כך הגיע בעל שם טוב, או עם השם שום הסיסרואל. ואויד ואויד, מה שבעל שם טוב חידש, שזה דברים שהכל אכון להגיע ללקט היד. אחי הגיע אל תרבה והוריד את זה. עכשיו, זה לא עוד שיטה. זה העומק של היהדות, עומק של התורה, עומק של הקדוש ברוך הוא. זה הבעל שם טוב. רק כל התלמידים, כל אחד בדרך שלו. ידוע מה שכתוב בספרים, ידוע המכתב של המכתב של מה שיש בתולדס, סוף התולדס, יש מה שכתוב בדגל מחנה אפרים, שכתוב מדי צילום, זה לא כל כך מפורסם, המכתב של התולדס כן מפורסם, זה לא מפורסם כל כך, יש תולדס, יש תולדס, ויש גם בדגל מחנה אפרים, כולם יודעים דגל מחנה אפרים, זה מה הנכד של הבעל שם טוב, אז יש שם, אני עשיתי מדי צילום, אמרתי ש... פה יש צילום מזה, דגל מחנה אפרים, ומאי ופה, יש פה קטע בצד שמאל, או יוימר על פי מהשומר הרב הקודש המפרסם מראיין הרב רבליפה מחמלניק, ועל דרך דיסה בגרס הקודש, ומאי ואת המכתב הזה, של אדוני אובי זיקייני, זל, הניפס בספר הקודש של רב מפנואל ושולם, שזה התולדס, ששואל למשיך איימס האוס אמר, והיישיב כשיסגל לתור הסכו ויפיצה מהנסכו חוצו. אין שם. מכניסתי לתוך הפוסק ברמז, וזה יש לו אמר שמרים בזה פוסק נעשו ליועצים ביד, ביועצים מנה גולס ברש גלי. ברש, רושת טייבס, רבסו רבל שם טוב. גלי, אין כשיסגל לתור הסכו ויפיצה מהנסכו, אל יפקי מגליס. זה די גם מכנה פריים. וגם מסתם לך על המכתב הזה. זאת אומרת שזה... לא עוד צדיק, זה לא רק חום וכל הדברים האלה, זה הרבה יותר, הרבה יותר מזה, אז אני רוצה להיכנס עכשיו. עכשיו, ידוע שיש מכתב מהרב הרש"ב, מכתב מפורסם, גם זה יש צילום שם, אני רוצה לקרוא את חלק מהמכתב, לא כל המכתב, חלק מהמכתב, קצת להסביר מה כתוב פה. יש פה מכתב ככה, ייטס קיסלב, מצאו שם את הצילום. אוקיי. נכון, מי ידע לתקן את זה פה? זה נפל פה. לא עומד. כן. בסדר. קצת לכאן. אוקיי. החג, או. החג אשר פודו בשולם נפשייני ואויר וחייס נפשייני ניטלוני. היום הזה רששון רדח. מה זה דח? סידס, אשר אנכלוניה וסיין הקדושים, וציקל, נהיה, זיהה, והיא תוירס אבל שם טוב. זאת אומרת שהרב הרש"ב כותב שזה לא משהו חדש, בעולם חושבים, עד היום הזה, שהרב הוא משהו חידש דרך למשל עצמו. ויש בזה גם כאן אריכס דבורם שלא כאן המקום, אבל האמת היא, לא חידש שום דבר, דרך חדש זה רק העומק של הבעל שם טוב. ומי שמבין, אחר שלומדים ספר חב"ד, ספר של אלתר רבי, וגם הארבעים שאחריהם, רואים במוחש שגם בכסר שם טוב וצבוע סריבה, שמה גדול ליאנקה, זה אותו נקודות. למרות שבחיצוניות נראה כמו הנוי מלמלך וקדישת לוי וכל אלה ספרים, מורניים, כולם, הם יהיו הרבה יותר דומים לכסר שם טוב. וורטים קצרים כאלה, אבל זה רק בשטחיות. בעומק זה לא ככה. יש לזה הרבה לדבר, אבל ברור שאין פה זמן לזה. אז הרב רש"ב כותב פה, והיא תורס על שם טוב, זה תורס על שם טוב, אין פה שום דבר חדש. אותו דבר, אל תראה בו, לוקח את זה בעומק, כפי שהוא לוקח את זה. אבל זה בשם טוב. עכשיו פה ממשיך הלאה. זה היום תחילס מסכו, שליימס עקבון אמיתיס בבריאס אודם על היורץ. מה פשוט במילים האלה? כולם יודעים את הסיפור, הם סתם יודעים,
מפורסם לכולם, שמתי שהמכתב הזה נכתב, זה הרי רבשב, זה מכתב. הרי רבשב כותב את זה, אני מקדים שזה מכתב, זה לא משהו שהרב דיבר בתוועדות, לפעמים בתוועדות, מתלהבים, אולי, חס ושלום, כל מילה שאומרו, גם בתוועדות, כל מילה קדוש, אבל לפעמים, קצת לחיים, אז לפעמים מדברים ככה, אבל זה מכתב, זה מכתב בקור רוח כזה, מכתב, זה לא התוועדות היה, מכתב. הרב כותב פה, זה היום התחיל את מסכו. ולפני זה ידקו שתהיה, וזה ראש השנה לחסידס. ידוע מה שמספרים, שהולכו חיים מויזר, ככה מסתנגדים, ככה מספרים, מסתנגדים, הולכו חיים מויזר, בטענות, מה זה השנה לחסידס, נגד משנה, שתדברו ראש השנה מהם, פתאום הישנה, שנה חמישי, כן, ידוע. חיים מויזר דווקא הוא מאוד, הוא גונן על החסידים, אמר שאצלם מתווסף, מתווסף, אצלנו מחסירים, טוב מאוד, עד הרב, סעיף, פורסם. אבל הם התעקבו על המילה הראשונה, הראשון הלחסידס, הם לא נכנסו לעומק המכתב הזה. המכתב הזה כתוב פה הרבה יותר מראשון הלחסידס. ראשון הלחסידס זה תואר, בסדר, כל איזה ראשון הלחסידס, מליציה, נו. אפשר על זה עדיין להתווכח, זה לא כל כך נורא. יש פה הרבה יותר מזה. מה זה היום תחיל אסמאסך? מה כתוב פה? זה היום תחיל אסמאסך, שליימס עקבונה אמיתיאס בבריאס אודם עלי אורץ, להמשך גילי אור פנימיאס תרסיין הקדושה, אשר נמשך ביום הזה במכינס המשוך וקלוליס על כל השונו, ולאין אל הוי אלה ולאין, וכל ההמשך פה. אבל על כמי למה אני רוצה לתעכב. מה זה היום תחיל אסמאסך? מי שקצת מכיר בראש השונה, זה גם בניגלב, הרן אומר זה מסכת ראש השונה, שאלה ידועה, מה זה יום תחילת מסכו? תחילת מסכו זה הוי בראש השונה, זה אודם ראשון, לא מתחילת מסכו, אז הרן אומר פשטס, כי תכלס עקבון היא אודם. אז מה זה נקרא תחילת מסכו? יש לי בחסידס הרבה ביורים יותר בעומק, עוד יותר בעומק, שכל הבריאה נבראה בשביל כל הבריאה, בשביל יתר מצווה, זה תכלס הכוונה. אז כל מה שהיה עדו, זה החומר. גם גמור כתוב ככה, שימצא הכל מוכן. תכלס הכוונה, זה אודם שקיים תואר, גם שחלקוס לא עובדו לשומרו, קיים תואר מצווה. הרב הראשון, אבל ככה את המילים האלה, זה היום תחילת מסכו, היית אזכיס לו. מה זה אומר? זה תחילת מסכו, שליימס עקבונה אמיתיס בבריאס אודם על אורץ. מה זה זה היום תחילת מסכו? מה היה עד עכשיו? רגע, אנחנו כבר אחר מתן תורה אלפים שנים, והיו כל התנועים והמרועים וכל הצדיקים וגדול אוילם. זה היום תחילת מסכו? מה זה המילים האלה פה? מישהו עומד על זה פעם על השאלה הזאת? מה זה גופי גולה? כותב היטס כיסא, זה היום תחילת מסכו. זה מקומם הרבה יותר מראשון לחסידס. ראשון לחסידס בסדר, זה מליצי כזה אולי. טוב עליי, תקיס לי, תקיס, זה היום תחיל את מסכו. המשך של מה? המשך של שונה. טוב, זה היום, איזה המשך? זה היום תחיל את מסכו. זאת אומרת, בוא אני אתרגם זה יותר בפירוט. זה היום תחיל את מסכו. תקיס לב, זה תכלס הכוונה של כל הבריאה. ככתוב פה. זה היום תחילת מסכו. זה היום תחילת מסכו, שליימס עקבונה אמיתיס בבריאס אודם עלי אורץ. מה פשט? הרב רשב, זה לא איזה סופר כותב את זה, זה כותב הרב. הרב רשב כותב את זה במכתב, לא בתוועדות אפילו, במכתב התוועדות, לפעמים מדברים, חס ושלום, גם במכתב, כל מילה זה קודוש, אבל זה מכתב, טוב, רגוע, מכתב, יש ועדה, אז ככה, במתינות. מה אפשר לי? יום תחילת מסכו. חיימים של הרב הראשון, וחוזרים על זה כל שנה, יש הרבה מאמרים שהייתי אסכיס לב שמתחילים ככה, זה יום תחילת מסכו, נעשה דיבר המסכל של המאמורים, הרב הכניס את זה להיים יויים, זה התחלה של להיים יויים. מה אפשר לי? נו, מישהו יש לו משהו להגיד על זה? זה לא מקומם אתכם, אף אחד לא... זה מרגיז, מאוד מרגיז, לא? זה, כי זה גזענות, כי זה... מה זה, איזה מילים זה? אה? מה? לא שומע.
זה כתוב. הרב לא מסתם מילים, מכל מילה זה לצדיקים. מה? מה? אתה שואל עוד שאלה עכשיו, לא מייקוד להגיד את כיסלם. בסדר, זה קשור. בפשט, בקיצר הנקוד היא כי בית הסקיסלם התחיל באמת החסידס. חבד באמת התחיל בית הסקיסלם. עד אז גם חבד הוא קצת כמו הפועל, קצת, לא לגמרי, אבל קצת. המיתיאס חסידס חבד התחיל אחר בית הסקיסלם. זה גם כן שרבה לדבר על זה, אבל זה כאן, כאן המקום. זה התחיל בית הסקיסלם. אבל מה שלא היה הסבר, אבל הרב כותב פה שזה היום התחיל את מסך. מה פשוט במלמל? זה תעוזה, הכדיר יבל מכתוב. ונס שהם לא תופסו את זה. הם לא תופסו את זה, הם פה מחומת העולם. הם תופסו את הראשון לחסידס. בסדר, שון לחסידס, נו, מה אלה? זה אפשר עדיין להקל. אבל זה היום תחיל מסכו. זה תכלס, הוא מפרש מה שאומר, והם דבורים ברורים. זה תכלס הכוון, זה שלאים את הכוון המיתית בביאס עודם על היורץ. זאת אומרת שיית הסקיסלב, זה כמו שגמור אמר, יוים השישי, כן? גמור בשבס, שכל אוהלם היה תולה ויומד, ארץ יורו ושוקוטו, יוים השישי הגיע ואוף קיסלב, עכשיו אוהלם נרגע. על דרך זה, זה היה יוים תחילת מסך. יית הסקיסלב, אה? מה? כן. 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 נו, סתק ברעי סבור אלמה, נו. אז אמרת מתאר קצת השאלה, אבל כתוב פה שהיית הסקיסלב, זה היום, זה יום השישי. מה? אז מה אתה אומר, שהתחילת לחשוב היית הסקיסלב? אתה רק מגדיר את השאלה, אני בסדר, עד רב, מה הפשט בזה? מה הפשט בזה? נו. הראשונה? לא כתוב ככה, כתוב, יש, כתוב בכיס וערי, שמה שכתוב בגמור, בחרי כסר בלעז ולבשיה, בניסנים ורואלים, בתשנים ורואלים, אז זה כתוב בכיס וערי, שבניסנו היא במחשוב, ובתשנו היא בפועל. לא כתוב באף מקום שהיא תתקיס לבוא היא במחשוב, אי אפשר להם סידורים כאלה. מה? קצת יותר בכל. שמה? שמה כתוב? נו, נכון, בסדר. אז מה? על מה זה מתארץ אבל? מי אומר בספרה? אוקיי, אבל זה, אני רוצה להסביר את זה, זה לא נכון מה שאת אומרת, אבל צריך טוב טוב להסביר את זה. צריך טוב להסביר את זה. רגע, אני הולך לדבר בשם טוב עכשיו. עכשיו, הזמן קצר מאוד, אני לא יודע כמה אני אספיק. אז ככה, אני לא רוצה לתת קצת תמונה בנקודה שאיך שאנחנו רואים שהעולם צועד לקראת הגאולה ואיך שכל וכל תקופה נתגל לדבורים חדשים שזה הנקודה של הגאולה. בהתחלה הוא הרבה בדזור, הרמב"ם כותב במוירה שהמון המון מצוות, הרמב"ם יש שלוש חלקים, אחד מהחלקים, טעם המצוות. אז הוא אומר בשם המון המון מצוות שזה בא לשלול עבוד הזור. עד כדי כך אפילו קרבונוס הוא כותב, מה זה קרבונוס? זה נראה מאוד...
כתב, מה זה קרבונוס? אז בפי קבול, קרבונוס זה דברים מאוד גדולים. כתוב, בזויה, רוזד קרבון, וילד רוזד אינסוף, זה דברים מאוד גדולים. בלבל נפש הפעמי, זה דברים מאוד מאוד גדולים. הרמב"ם מסביר את זה בסגנון שלו, בפשטות. הוא אומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר שקיים סיור היו מאוד אדוקים בבית זוהר, והוא מקרים קרבונוס. שברוך הוא ידע שאם יגיד להם לאסור את זה, הם לא יעמדו בזה. הם רגילים את זה כל השנים, כל הזמן. נותן להם משהו תחליף, בואו תקריבו לשם. זה רגיד של קרבונוס. זה דוגמה אחת, יש המון המון דוגמאות על זה. אי אפשר פשוט להאריך, אבל רואים איזה יש, גם זה ידוע מאוד ספרים. כל אוילם הוא מולי עלילים. מולי עלילים. איך לאט לאט השתפר. בקיצר, איך התחיל הפילוסופיה, אריסטו וכל אלה, הם מאמינו, הם מאמינים בהשם, הם מאמינו בהשם, ואפילו אחדס השם, שיש במויר הרבה דברים שהרמב״ם בונה על אריסטו. אפילו ביד החזוק יש דברים שמה הביא, לא בשם אריסטו, אבל זה המקור עם אריסטו. הוא חכם, באמת חכם, הוא גוי, מובן, אבל הוא חוקר הלקוס. אחד מהדברים שכמו דיבר על זה, שיש ידוע שהגויים, הפילוסופים, הם לא האמינים בהשגחה פרטית. השגחה פרטית. לא מול האמינים בהשגחה פרטית, אבל אחד מהסיבות היה כי יש פה סתירה מאוד גדולה. מצד אחד, זה לא יסתדר להם. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אחדות פשוטה. אחדות פשוט, הווה איך. אחד הוא אמיתי ולא מורכב. אין בו ריבוי, אין בו שינוי. זה נושא שמאוד העסיק את הפילוסופים הראשונים, גדולי ישראל. אצלם זה לא הסתדר, איך מסתדר זה משגחה. אם יש ברוך משגיח על כל פרט ופרט, אז כל רגע מתווסף לו מיליוני ומיליארדים ידיעות, עוד ידיעות, ידיעות, ידיעות. איך זה מסתדר? אצלנו, כן, אדם יודע משהו, ברוב שונים ידיע חוכמה, אז כל פיסת ידע שאדם מקבל, עכשיו ידע עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו. זה ריבוי עצום. יש ברוך ידע את הכל. אם יודע את הכל, זה שינוי, משתנה. לפני זה לא יודע, עכשיו כן יודע. ריבוי. איך זה מסתדר? אז פה היו פילוסופים, זה היו הגויים, ברור שעם ישראל זה לא ככה. הם אמרו, לא, שברוך באמת לא משגיח, לא יכול להיות. כי אצלם היה אחדות פשוטה, כזה חזק, כי אם שזה מתנגש עם השגוחה, זה אין השגוחה, אחד משתיים. שתיים יחד לא יכול לך. אז אם אחד משתיים, אז ברור שברוך היא. אחדות פשוטה, זה אצלם הוי לא יהיה סופק, הם הבינו את זה בשכל, שזה גם החוכות הפסכל. כל מורכב צריך שיהיה למרכיב, צריך להיות משהו, איזה מקור ראשון, שהוא לא מורכב. הם כאילו מרכיבים, אז איפה זה מתחיל? איפה זה התחלה? מוכיח והמציא, שאין לה הרכבה. אז זה הקדוש ברוך הוא, הם מבינים את זה. נו, אז ממילא, אם ככה, אז אין השגוחה. גם אחר כך הם אמרו. ברור שזה נגד התורה, כי יש המון פסוקים הפוך. יש שכר ויונש והכל, ברור שזה לא נכון. אז הראשונים מנסים לתרץ את זה, איך זה מסתדר. אז הרמב״ם אומר שהרמב״ם מתרץ את זה כי אם שהיא וחכמו שייכות, אני לא רוצה להיכנס לעומק כי זה לא נגמר. אנחנו נעשה בקיצר נקודות רק להראות את הקו, איך שזה הולך להתקדם כל הזמן. היא וחכמו שייכות, ואין ידיע עושה כמו ידיע שלנו, וזה לא מוסף שם ריבוי, זה לא הידיע כמו אצלנו, זה ככה, זה ריבוי, זה ידיע, גם בזה מותרת ידיע בחירה, של המילה, זה הידיע, זה לא כמו אצלנו, המילה, זה לא סתיר, הוא לא מסביר כל כך, אבל כך אומר, צריך להבין את זה, שזה הרבה הרבה נכתב על זה על הרמב״ם, הרי ודל המקום, בקיצור, זה לא פשוט, אבל כך הרמב״ם כותב, והוא מנסה לתרץ את השאלה הזאת. אני צילמתי פה, אני חשבתי ללמוד את זה, אבל לא נראה לי שיהיה זמן כבר על זה. בכל מקרה, יש פה דף, שם יש
חלק מהדברים, בצילום ממיימר. אה, זה, כן. אוקיי. יש פה ממור אדמר הזוקן, עמוד קוף זיין. פה הוא אומר ככה. רק ממש קצת. פה כתב ככה, למעלה פה. זה מתחיל, אומר, מתחיל בעמוד הקודם, בקוף ווב. צריך להפוך את הדף. שום למטה מתחיל ככה. זה חמש שורות מלמטה. כל זה יובן בהקדים תחילה הקדום אחס בעניין השגוחה לכיס שנבויכי בה הפילוסופים מפני הקושיה תודה שהיק שלהם מועיד איך היא תוכן זה קצת טוב? קושיה אור לא נוח, בדי שלא נוח אוקיי אך כל זה יבין בהגם תחיל הקדום האחס בעניין השגוחה לכיס, שנבויכי בה הפילוסופים, מפני הקושי שכיש היגש עליהם, הקושי שהיגש עליהם מועיד, איך היא תוכן השגוחה הפרוטיס שהיא בכנס הריבוי והפירט, הרי היא הפך בכנס אגדס הפשוטה, בתכלס, שהיא מושלל מכל ריבי פירוט. יהיה בספריים שעריכי בזה, איך שלא מוסיק כלל בשכל האנושי, שאגדס הפשוטה יקבל ריבוי. ואם כאן, איך? יוימר אולו שמשגיח בפרוטים. ברוט החלקה נמצאו עם כולם. וקוסי ויימר, אנחנו פקוחס על כל דרכי בני אודם. מי ונקול מסיים. וכן כסיבן השם שויטס בכל אורץ, יקיין ורבס בקסובים, כל התוירים עליהם בזה. אז הם לא הסתדרו עם זה. ונאי, הרמב"ם תרס לקושי זה במילש קצורס. באומרוי, שבדיאס עצמוי, כביכול ידעס כל הנברואים, משקוסים גיטמורים. דיאס עצמוי. זו התשובה. צריך להבין את זה, אבל כך אומר. זה מה המשל על תרבי. על תרבי שואל, זה לא תירוץ. זה תירוץ הזה עצמו. הרבה מסעקוש הזויס, קודם כל הוא שואל שאלה, לא אומר, שואל מה לשגוחה. אותו שאלה, לשאול הכל הבריאה. אבל בואו נדלג על כמה שורות פה. השורה מתחיל, ואם. אז בסוף השורה, אך. הנה באמס אי אפשר לתארץ להוב נעמית יסין יזה בשכל האנושי, רק אחר ידיעס והשגוח את חוכמוס אלקוס ובחינת אסר ספילס דצילס. הוא אומר ככה, מה שאל תרב אומר, זה לא מתארץ שום דבר. כי זה שאלה, בכל מקרה יש פה ריבוי, איך שתסביר את זה, אבל שאין זמן מספיק לפרט את הדברים. אבל תרב לא מקבל את התרץ, זאת אומרת, זה לא תרץ מספיק. צריך להגיע לקבולה, עשר ספירס, כי ידוע שאחד מהחידושים של קבולה היא, באופן כלולי, שקבולה חידש, אנחנו לומדים ברמב״ם, כל הספרים, שהקדוש ברוך הוא, יש עולם, יש גלגלים, בזולס, אין באמצע שום דבר. חסידוס מחדש, קבולה מחדש, מסביר שבעצם כל עולם מתחיל למעלה, לא פה. זה מתחיל מהספירות. יש למעלה עשר ספירס. יש למעלה עשר ספירס. במילים קצרות, יש כוח הגבול שבאין סוף. זה כוח, זה הלכוס גם כן, כוח הגבול שבאין סוף. שם מתחיל הכל. אז כל הבריאה משתל של מי זה, יש כל הסדר, אבל עשר ספירס, יש בפרדס, יש לושן, ולא מעתיק את זה פה, אבל יש בפרדס, שער א', בפרק טס, יש שם פרק ארוך, מסביר שם, יש שם דברים מאוד חריפים. כלומר, אדם שחושב, אדם שלא חושב אין לו בעיות, אבל מי שחושב, אז יהיה לו בעיה עם אמונה, עד שיוכל להגיע לכפירה, בגלל שלא יסתדר לו בשום פנים, מה שמדברים כאן, איך הקדוש ברוך הוא משגיח בכל פרט פרט, זה לא יכול להיות. והתרץ האמיתי היא עשר ספירס.
זה מה שמדבר. אם מבין עם עשר ספירס, אז אם אתה רוצה את כל השאלות, כי מה הבעיה? הבעיה היא שיש ריבוי. התשובה היא, אבל יש למעלה גם כריבוי. מה שאנחנו אומרים, אקדוס פושט, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, עצמו סיין הסוף, הוא אקדוס פושט, נכון? אבל יש כוח הגבול. אז כוח הגבול יש שם ריבוי. אז מה הבעיה? הבעיה היא הריבוי. יש בקדוש ברוך הוא גם ריבוי. יש פשיטס ויש ריבוי. אז הקדוש ברוך הוא בעצמו, במסך זה פשוטה. אבל יש ריבוי, כוח הגבול. מה? לא שומע, שמה? לא מדי לא מובן. השאלה אחרת, מה כן מובן? זה הרמב"ם לא כך פשוט, הרמב"ם הזה, מה? אז לא מקום, הרמב"ם אומר משהו. אין זמן עכשיו להיכנס לזה, זה פשוט מאוד מאוחר. אבל ככה, אלתרבה עומד לא מובן, מסתם אלתרבה לא מבין, מסתם גם אנחנו לא נצליח להבין. אם אלתרבה כותב שלא מובן, אלתרבה אומר שלא מובן, תשובה. עכשיו ככה. בתניא מסתפר כי בתניא מדבר בדרגות נמוכות יותר. אוקיי, אני אמרתי טוב, אין זמן להיכנס לכל, אפשר לדבר פה שעות, אבל אין זמן לזה פשוט. אני רוצה רק להראות את איך זה הולך. עכשיו, אז מה התשובה? אז התשובה היא, עשר ספירס. מה אנחנו חותרים פה? אנחנו חותרים להגיע לזה שבעצם חוץ מהקדוש ברוך הוא לא קיים שום דבר. אם אנחנו אומרים, מה שהפילוסופים אומרים, שזה פשוט כפיר, אבל יש הקדוש ברוך הוא, אבל הוא למעלה, לא פה. ברור שהפיתוי זה לא ככה. אבל גם על פיתוי צריך להבין מה בדיוק קורה פה. איך הקדוש ברוך הוא נמצא פה? איך הוא משגיח? איך הוא נמצא בכל דבר? עכשיו, הרמ"ק אומר עשר ספירס. הרמ"ק היה לפני ארי, אז הוא מסביר את זה. אל תראה בשביל את זה שאלה. עשר ספירס גם כמו מתארץ. כמו ששאלם על הרמב"ם, שבידיעה יש ריבוי, אפילו תסביר שידיעה יש עצמו, איך שיהיה, יש שם איזה ריבוי. אותו שאל יש על הספירס, גם הספירס יהיה ריבוי. מה מתארת לך השאלה? במקום, אתה עברת את השאלה למקום גבוה. הספירס, בסדר, מה שם? בוא נמשך. איך מסתדר? אך זה פשוט עם גבול. איך זה מסתדר? זה לא יסתם בשביל ללמוד, זה לא בשביל ככה חפלאפ שעה, אבל קצת נקודה. אני רוצה להגיע לנקודה פה, הנקודה המרכזית. מה התשובה האמיתי? התשובה האמיתי, מה שכתוב בכיס וערי, שהוא צמצום. הוא צמצום. הצמצום, הוא מתאר את כל השאלות. אחרי שהוא צמצום, אז הקדוש ברוך הוא בעצמו, סילק אוירו על הצד, מי שמכיר את העניינים, אני לא יודע מה צריך להסביר פה מה לא, זמן מה אלה אין הרבה. אז זה מתאר את כל השאלות, כי כל הדברים האלה, מה שיש, זה הכל, כל הפרטים וכל הריבוי, זה הכל בא מהדרגס ממלא כל העולם, לא מסויבב. אז כמו כי בעצמו באמת מופלא ולא שייך לשום פרטים. אקדוס פשוט, זה שיש פרטים, זה הכל אחר הצמצום. צמצום זה הלכוס, אבל זה לא הלכה, ככה לא שמחסיד, זה הלכה ושל הלכוס, זה כוחס הלכים. פה יכול להיות ריבוי. עכשיו, עשר ספירס לא מספיק, כי אם עשר ספירס, אם אין צמצום, אז עשר ספירס זה גם כן הלכוס, הלכה. אז אומרים לא, זה הלכוס, זה הלכה, יש צמצום. הצמצום זה עושה שיש הלכוס. ושומע, אין בעיה של ריבוי. אני יודע שלא כולם מבין מה שאני מדבר, אבל אין ברירה. עכשיו ככה. אחרי שהוא היה צמצום, אז הוא עוד פעם ויכוח, מה זה צמצום? אז יש כאלה שתופסים את זה כפשוטוי, כידוע המחלוקת בזה. אבל בחסידס פשוט, זה בא מהבעל שם טוב, למרות שבחסידס לא שם הבעל שם טוב, אבל זה כתוב במקום, אבל זה בא מהבעל שם טוב, ברור שאלתרבה לא מאמץ מהדברים כאלה, זה ברור שבא מהבעל שם טוב, ופה יש פה צילום, סוף הזה לתניה, יש שם אחד מהמשפיעים הגדולים, שוי בלבביץ', משפיע גרוינם, אז הוא אומר מפורש, אבל שם טוב חידש, הנה יש צמצום לא כפשיטו, אומר את זה בשם אבל שם טוב. בממורים לא ראיתי את זה ממש מפורש, אבל זה ברור שזה ככה. שהצמצום לא כפשוטו, שבוח נמצא בכל מקום, אולי סרפון מנהי, נמצא בכל מקום ובכל דבר. הכל הצמצום היא לגבינו, לגבי המקבלים יש צמצום.
אז מילא, זה כבר מתרץ כל השאלות שהקדוש ברוך הוא אחדות פשוטה ונמצא בכל דבר בעולם, וזה העצם של כל דבר. מה שאנחנו מרגישים, מה שאנחנו מקבלים, מה שיש הבדלים בין אצילס לבריאה, יציר העשייה, זה הכל ממעל הכל העולמי. מצד ממעל הכל העולמי יש הבדלים. יש דרגות ויש ריבוי ויש כל הדברים האלה. אבל מצד הקדוש ברוך הוא בעצמו, באמת אחדות פשוטה, והאחדות פשוטה נמצא בכל מקום, וזה ברור שזה ככה, בגלל שמחייב המציאס לא יכול להיות נקודה שלא נמצא. מה שיכול להיות אפשרות שיצמצם את עצמו ולא יהיה, זה לא פשיטס. זה לא מחייב, רק רגע, מה שמחייב, מה זה מחייב המציאס? מחייב המציאס הפשט שלא יכול להיות נקודה בלי זה. אז אם זה מחייב, אם יש בכם מחייב המציאס, ויש הוכחות לזה, גם בשכל אנושי אפילו, כאחרת מי הרכיב את הכל, אז ברור שבוכר נמצא בכל דבר, מה זה צמצום פשוט, אין כזה דבר בכלל. יש בכם נמצא בכל מקום, רק מה? וגם המקבלים, אנחנו לא מקבלים את הכל. מה? טוב, זה לא בשביל עכשיו לדבר, אבל זה שיצא בל שם טוב, שמצומצם לו כפשוטו, וזה גויבל באמונה. לא רק שיש וחלוי כפו, אם צמצם כפשוטו, לא כפשוטו. לא יכול להיות צמצם כפשוטו, לא יכול להיות דבר כזה בכלל. כי אם הקדוש ברוך הוא מחייב המציאה, זה חייב להיות בכל דבר, בכל מקום. לא יכול להיות כפשוטו. לא שיש ויכוח אם כפשוטו, לא כפשוטו. לא יכול להיות כפשוטו. ממילא, רק רגע, לא צריך לגמור את התמונה הכללית. אז מה לבורו שיש ברוך נמצא בכל מקום? רק אנחנו, מצד ההלם ואסתר, שיש שם אלקים מסתי, אנחנו לא רואים. מה מי שיח יבוא, מה יהיה? עוד לא יהיה אסתר, שם אלקים מזדחך, בדרך אנחנו, עבוד השלם, אנחנו שויסים כל השנים, תורי מיצס, אנחנו בבר למת עולם, עד היהודים קיים תורי מיצס, בניון גשמיהם, והיהודי אוכל לשם שמיים, כל מסכות לשם שמיים, כל נוכח ודווי, אנחנו בבר למת עולם, עד השם הלקים לא עושה דלו, לא יסתיר, ואז יסגל האמס כמו שהיה לפני הצמצום. יתגל האמת, ואז יענות מלבדוי. עכשיו, זה תכלס של כבונות בריאס אוילם, שהשבח יתגל כמו שהוא. זה כתוב בתניה ולכון הפועד מרחו, וזה פשוט כתוב בכל הספרים. רק רגע, כן, לא יאור אינסוף, אין סוף. לא יאור אינסוף, אין סוף. לא יכון הפועד מרחו, לא יהיה אויד לבוש, כנף ילבוש, כפי שאלתר בכותב בתניה, פרק למדבוב, לא יהיו עוד לבושים, זהו. שבח יתגל כמו שהוא, צמצם, אין צמצום, זהו, הצמצם, עד רב הצמצם. גם זה יש הרבה לדבר, אבל לא עכשיו. זה תכלס הבריאה. וביסר סייס, ביסר סייס כמו שהוא לפני הבריאה. אני זה חותרים. עכשיו, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שזה הולך בדרגות, זה לקח זמן. קודם היו הפילוסופים, אחרי הגיע הרמב״ם, אחרי הגיע הרמ"ק, כל אחד העמיק יותר ויותר, איך שהקדוש ברוך הוא נמצא פה, והוא כן מסתכל, עין השם אלוקיך, וכל הפסוקים, עין שויטת בכל אורץ, ודרכו ועל... כל הפסוקים, מה שהם מביא פה, שקדוש ברוך הוא משגיח על כל דבר, קדוש ברוך הוא נמצא פה. אחרי הרמק הגיע הרי, והעמק הזה עוד יותר, שיהיו צמצום, וזה עוד יותר מעמיק את העניין שהקדוש ברוך הוא נמצא פה, ושאין שום סתירה בכלל. הם היו להם סתירה, אז מה עושים? דוחפו הקדוש ברוך הוא למעלה. עוד הפילוסופים דוחפו אותה למעלה, וזה כפירה, שהקדוש ברוך הוא לא משגיח. אחרי הגיע הרמב״ם וכל הראשונים, הם הרידו אותו חזרה, אבל גם הרמב״ם וכל הראשונים, השלוח הפרוטי זה לא פשוט, כי ידוע שזה הרמב״ם, שאדם לא הסכים להשגוח פרוטיס, רק במדבר, ובדם צמאי חי. יש מעניין במורן לבויכם, הוא כתוב שיש אחד מהמון המון דגמות, הוא אומר, כאן ציפר הגיע רחמכו, אז משעס כנויסי, כי כתוב במשנה, כן? אז רמבו אומר, לא מו, כי השבוח לא משגיח על כאן ציפר, אין רחמכו, כך אומר רמבו, במוירה. למרות שברמב"ם עצמו אומר שזה גזייר, תוך מן הסתירה, אבל כך הוא אומר מפורש. ידוע, החינך מדבר, זה גם מאוד מעניין שאותו משל, לא משל, דוגמה שהם מביאים בספרים, הראשון שכותב את זה ככה מפורש זה פרי האורץ, מר מנדל ויטבסקר, שכל אלה של נופל, איך שמסתובב, אפילו על זה יש השגחה פרטית. אותו דוגמה כתוב בחינך.
חינוך אומר שזה צחוק להגיד דבר כזה, יש פה הכי מסתכל על העולם, מה, מה מעניין אותו, על כאן, על כאן. יש גם במויר כל מיני דגמות. מה אכפת לה לקדוש ברוך הוא אם חתול יתפוס את העכבר, לא יתפוס את העכבר, מה זה משעמם בשבילו? מה זה? בוודאי שאין את זה השגחה. כי הנקודה אותו נקודה. שאלה כמה הקדוש ברוך הוא, איך מסתדר הסתירה, יש פה נקודה אחת. אין עוד מלבדוי 100%, לא 99%, עוד הפיקורסים עשו אחוזים כאלה ואחוזים כאלה, חלק אחוזים הקדוש ברוך הוא וחלק אחוזים העולם. כל תקופה הבין יותר שהקדוש ברוך הוא כן נמצא פה, אבל זה עדיין לא הועיל במלואו, עד שהגיע בעל שם טוב. הבעל שם טוב, אחר שהועיל שערי הקודש דיבר על צמצום, והבעל שם טוב הסביר צמצום לא כפשוטו, אז מה יוצא? שהקדוש ברוך הוא נמצא פה 100%, אין עוד מלבדו 100%. וביחד עם זה יש עולם 100%. הוא אומר אמת. ברגע שזה בוקר למשמע המסורת, זה לא כאלה שלא חושבים, שזה אוהל מדמיון. יש כאלה שככה חושבים, עד היום הזה יש כאלה שחושבים ככה. שהחסידים אמרו שאוהל מדמיון. חס ושלום, זה כפירה. מה זה דמיון? התורה הוא אמת, וכל המצוות הוא אמת. המשפט הכי... הרבה חוזרים בחסידות היא, שנשאל בקדוש ברוך הוא דיר בתחתונים. מה זה דיר בתחתונים? אם האוהל מדמיון, איזה דיר בתחתונים? כל התורה היא הוקוס פוקוס. דיר בתחתונים זה אמת. יש תחתונים. איזה תחתונים? אין עוד מלבדו. התשובה היא, כן, אין עוד מלבדו 100%, וגם תחתונים 100%, וזה לא סתירה. כי יש צמצום. והצמצום לא כפשיטו. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, 100%. ביחד יש עולם, יש צמצום. לגלבנו יש צמצום. אני יודע שצריך להסביר את זה, זה לא ככה בתוך שעה לדבר, אבל זה הנקודה. עכשיו, זה אבא שם טוב. מה אנחנו רואים פה? שאבא שם טוב הוא זה הראשון שהעביר את זה, שהקדוש ברוך הוא נמצא פה 100% וכל השיטה של השגחה פרוטיס, גם המקובלים לא הועיל להם את זה בשלמות. יש אפילו ספר שומר המינים, ספר מאוד מפורסם, מאוד חשוב, הוא דור השלישי אחרי הארי הקודש, ספר מאוד מומלץ ללמוד אותו, הוא ממש בשום החשיבות של לימוד הקבולה, ויש שם, בסוף הספר, יש שם פרק אחד על השגוחה פרוטיס. אז יש מהדמור ממינקאט, שיש שם מכתב מאוד חריף, הוא אומר שספר מאוד חשוב וצריך ללמוד אותו, אבל הפרק הזה אסור ללמוד בו. זה נגד רבי סיין, מה שקיבלנו מהבעל שם טוב, ממש, והוא מאוד מאוד חריפים כתוב נגד הפרק הזה. וזה ספר קודוש, וממש ספר מאוד מאוד חשוב. וגם בעוד ספרים יש לי הרבה לדבר, שעד הבעל שם טוב, זה חידוש על הבעל שם טוב, להאמין בהשגחה הפרטית, כמו שהבעל שם טוב האמין, שעל כל נקודה ונקודה יש השגחה פרטית מיוחדת, על כל גרגיר אפר, על כל נמלה, על כל חיידק, על כל דבר יש השגחה. מה יהיה טוב ומותי, ויש איזה חיידק שם באפריקה, על מקום שלא עובר בו איש מהעולם, ולא יעבר שם מהעולם. גם הזה יש השגחה, מתי יחיה, מתי יתהפך, ואיזה אופי יתהפך, מרוח או מעלה או משהו יהיה. אז גם יש השגחה פרטית, הכל דבר. ואחר שמבינים, בשכל לא מובן, אבל אנחנו יודעים את הכלל. שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, וצמצום לא כפשוטו, אין עוד מלבדו כפשוטו, אז זה לא מפריע שום דבר. וזה בעצם משיח. אז אבל שם טוב, זה התחנה האחרונה לפני ביאת המשיח. אחר כך הגיעו תלמידים, תלמידים פרסמו את זה והחליבו את זה. אבל שם טוב זה לא פה עוד שיטה. זה התחנה האחרונה, פה נפתחי שער השומיים וערב מרס אלקים. פה מתחיל משיח. מה זה משיח? ונגל כבד הווי. זה מתחיל מאבא שם טוב. חושבים שכבר 8, אמרו לי 8. אבל כי אני חבדניק, אני לא יכול להיות שאני בלי חבד לא לדבר על חבד, לא יכול להיות דבר כזה. אני חייב לסיים עם חבד. מה הכי נשאל את הרב? נו, בסדר, אבל שם אתה כבר אמרת הכל, בסדר, פיין. אז זה יש לדבר הרבה הרבה, בלי סוף, אבל רק נקוד אחת בקצרה. גם בזה יש איך שאנחנו מקבלים את זה מלמיילה, או שאדם מבין את זה בשכל הנושי שלו. בכלל, שיטס חבד, אני לא יודע, אולי כולם יודעים את זה, אני לא מכיר את הקהל פה, גם אני לא רואה את הקהל, אני לא יודע מה קורה פה. אולי צוחקים ממני, אני לא יודע. אבל אם יש יהודי אחד שיהיה לו חדש, אז הוא כדאי הכל. וגם מי שידע, מותר לחזור על זה.
בכל דבר בעולם, אם אדם, יש הבדל עצום בין אמונה לשכל. מה שאדם מאמין, יש שלום מפורסם ש... מביאים את זה בחבד, בשאר מקומות לא כלכלית את זה, אבל מביאים בשלו, יש בשלו הקדומה מאוד ארוכה, עשור הממורס, הקדומה נפלאה שם, שם יש לו איזה עריכות, אז הוא מפרש ככה, כתוב זה קאי לי מענוואי, אלא קאי עוביד, והרוי ממני. אז הוא אומר ככה, אם זה רק אלא קאי עוביד, יש אלקים, מאיפה את יודעים? מה זה מאיפה יודעים? אמרו לי, בחדר, אבא שלי, הרבא שלי, מורה שלי, כל הרבה, מקובל, ברור. יש זי קיילי, מה זה זי קיילי? אדם, הוא לומד, הוא מבין. אז הוא מדבר חקיר. גם זה פלא קצת, כי הוא בעצמו מאוד מאוד נגד הפילוסופים. אבל הוא אומר חקיר פה, גם זה יש הרבה לדבר, אבל זה לא כאן המקום. בכל מקרה, כך הוא אומר, שהוא זי קיילי, לא תגיד אובי, זי קיילי. עוז וענוואי, ענוואי הפשט, אני והיא מתאחדים. אבל אם אתה אומר אלקאי, אובי, אז ורואי ממני, הוא רומם, זה לא אתה. זה דבר פשוט, לא יצורך להערך בזה, אדם מאמין משהו, או יש אדם רואה בעיניים, זה משהו אחר לגמרי. עיניים יכול להיות עיניים גשמים, יכול להיות עיניים, עיני השכל. אדם מבין משהו. אם אתה, יגידו לך איזה מספר גדול, 10 פעמים, 25 פעמים, 37 פעמים זה וזה, עוד מישהו מתמטיקה יגיד לך בתוך שני אחד על חשבון, בסדר, אמנת. אבל מה אתה תקח את השבע הזה ומעט ויפרון, ואתה תעשה על חשבון? או, נכון, הוא צודק. מה צודק? אתה ישמעת ממתיקה, לא מספיק לך? לא, אני ראיתי בעצמי. זה כלל ידוע שזה ראה, אז גם מטויר, אדם מה שרואה בעיניים, זה היינו דוי מכלל, היינו דוי משמיע לריה. עכשיו, אמונה ושכל זה שני עולמות. אבל שם טוב הכל יגיע עלינו דרך אמונה, לא דרך השכל. השם טוב לא מסביר. כל הספרי התלמידה בשם, הספורים הראשונים, הדור הראשון, הטולדס, המורניים, הדגל, וכולם וכולם. זה לא הסברה. ומה הבעיה? הבעיה בכל דבר זה ככה. הבעיה פה כפולה. קודם כל א', אמונה לא חדר בך. זה אמונה, זה נשמה, אתה מאמין, שם תאמר, בדיוק שזה נכון. אבל הנפש הפעמי הוא לא מקבל את זה, הוא לא יצא להבין. פה צריך להשתמש בשכל. פה צריך להשתמש בשכל, אז למה צריך להבין את זה? מה הוא אמר? מה? לא מו? מה? יצאו להם את חסידות. לא משייך לאמונה, אבל עוד מאמרים שמדברים על זה, בעצם כל החסידות. צריך ללמד, ללמוד, ללמוד, כדאי שיבין, אדם יבין את זה בשכל. נמל את זה שלא בערך יותר עמוק, אבל זה נקודה אחת. יש פה עוד נקודה, זה אולי עוד יותר חשוב. מה אנחנו חותרים? אנחנו חותרים שאחדות השם יחדור לכל הבריאה. לא יקום אף עוד מריחו, אין לבושים מסתירים. זה משיח יבוא, יהיה וניג לכבד הווי, אימול, אורץ, דיוס, הווי, הכל יהיה לכוס. הכל, הכל. עכשיו, כחון על זה, הגיע בשם טוב. אבל אם אתה לא מבין את זה בשכל, עד הקדוש ברוך הוא לא יכול לרצות כבוד, והכל... הכל ללכוס, אבל מה אתה אומר? מה השכל שלך אומר? בכל דבר יש בעיה, אם השכל לא מבין, אז זה נשאר מקיף, זה לא אתה. אתה מאמין למישהו אחר. פה זה נגע הרבה יותר, כי כל הנקודה פה שאחדות השם יחדור. אם אתה לא מבין אחדות השם בשכל שלך, אז חסר בך אחדות השם. ולא בך בפרט אחד, בעיקר אדם שזה השכל. השכל של אדם, זה העיקר של אדם. אדם לא מבין בשכל אחדות השם, אז אחדות השם לא תופס אותו בחלק הכי עיקרי. אז מי אם אדם יאמין ולא מבין את זה בשכל, אחדות השם עדיין לא חודר. אז מי אם כאחרון למשיח, הוא יקול התקופות האלה ועוד גילוי ועוד גילוי ועוד גילוי, ולאט לאט הוא ילך מזדחך ומתברר, למרות שמצד שני יש חושך, והחושך הולך וגובר, אבל זה לא הסתיר, זה צריך גם כאן לדבר, אבל זה לא הקר למקום. אבל בפועל, רואים מזה, גם מניגל זה תוירה, ברוך השם, כל יום, בעצם עוד ספרים ועוד ספרים, והתוירה מתברר, מגלה, יש היום כל הספרי עזר שיש, וכל הטכנולוגיה שעוזר הרבה. יש המון התפתחויות לתוירה שמשהו לפני 50 שנה. זה הכל. אז גם בפנימיות התוירה זה ככה, ועוד יותר ככה, שהתוירה הולך מתפתח, והקדוש ברוך הוא מתגלה יותר, יותר ויותר בעולם. למרות שעדיין יש לזה הלם וסטר, והלם וסטר גדול, אבל בפנים יש עולם, הוא הולך מזדחך, הוא הולך מתברר. עכשיו, כחון לזה, אחר הבלשם, תביגי אל תרבה.
שהוא לוקח את כל הדברים של הבעל שם טוב ויריד אותם בשכל. עכשיו יהודי לומד חסידות, אז אגדס השם חודר בוי, זה לא שהוא מאמין באגדס השם, ודאי שהוא מאמין, אבל אחר המאמין צריך להיות אמונה קודם, ברור, אבל אחר אמונה אתה מחדיר את זה לשכל שלך, ואז אגדס השם חודר בך. יהודי לומד את זה וחי את זה, זה חיים אחרים לגמרי לגמרי. זה לא רק שיותר חום ויותר התלהבות, זה הכל נכון. שם טוב חידש חום, חידש בהידר מצווס, ויש המון המון דברים שם טוב חידש. אבל זה הכל תצא, וזה שעיינו את מלבדוי. אבל שם טוב חידש אמונה, זה העיקר החידוש של השם טוב. אמונה באגדס השם, זה הבל שם טוב. וזה הפתח לביאס המשיח. נפתח השמיים, ואין מארץ אלוקים, אכון לביאס המשיח, אגדס השם, זה אמונה. זה אבל שם טוב, ואמונה כל מה שיהודי יותר מאמין, יותר יהודי. יש הרמב״ם הידוע בפרש המשנה, אז להקדום שם, יהודי שכויבר כל הוויר שבתויר, חס ושלום, אבל יש להיד גמל יקרים, הוא עדיין יהודי. אבל חס ושלום, מי שהפחזה להיד גמל אמינה, זה בעיה מאוד גדולה. הרמב״ם פרש המשנה, אז בחלי, כל אחד יוכל לראות את זה שם בהקדומה. אז כל מה שיהודי יש לו יותר אמונה ביד גמל יקרים, וכל היד גמל יקרים, אחר שאנחנו יודעים, אגדס השם, על פי תויר סבן השם טוב, אז כל היד גימל יקרים משתנה. אז אומר לי, זה לא אותו יהודי. יהודי בלי חסידס, עם חסידס, זה לא אותו יהודי בכלל. כי היהודי, במה אנחנו ללמוד את יהודי? כמה אמונה יש לו? אז כל מה שאמונה יותר עמוקה, או יותר יהודי, ממילא מקיים תורה מצוות בחיות, ממילא מקיים אותו בהתלהבות, ממילא יש לו שמחה. הכל משתנה, כל החיים משתנים. זה לא רק פרט. אני יודע, אני רוצה להדגיש, יש כאלה, מסיים תפחידש, תפילה, תורה תפילה, זה לא עבור תפילה פה. הנקודה פה אמונה, עד כמה אתה מרגיש את הקדוש ברוך הוא שהוא היינו עד מלבדוי, עד כמה אתה חי את זה. הוא חידש את הרעיון, את כל הנקודה, את כל העניין הזה של צמצום אלוקים, פשוט וכל הדברים האלה, וצריך ללמוד, ואדם ואחר כך אדם לומד את זה, צריך לחיות את זה, זה לא תיאוריה, זה חיים, חיים אחרים. יהודי שלומד את זה, מתעסק בזה, לומדים עוד הפעם, עוד הפעם, שזה לא פשוט, הנפש הפעם היא לא כך, לא יצא לשמוע את זה, כי פתאום הוא מרגיש שהוא לא מציאות והוא לא כך אוהב את זה. אבל אחר שהוא מבין את זה, גם הוא אוהב את זה, כי הוא ידע שזה אמס. והוא חי בשקר, אם אין לו את זה, הוא חי בשקר. כל הדבר שפעם, כל שקר. ואדם בפנים מרגיש שהוא לא יוצא את האמת לדעת. אם אדם לומד את זה, ולומד את זה, אז הכל משתנה. עכשיו, זה היום תחיל לסמסך, מה שהרב רשב כותב, לומו. כי פה, אצל הבעל שם טוב, היא בעיקר יתעס כיסלב, שעוז התחיל חב"ד. מה זה חב"ד? שכל. מי שמכיר קצת תחסידס, אז גם יש ארבע מאורים לפני יתעס כיסלב, הם פחות מוסברים. אחרי יתעס כיסלב, אל תרבי להסביר יותר, הוריד יותר, לשכל, לשכל, שכל אנושי, משלים יותר. וזה היתעס כיסלב, וזה תחילס מסכו. כי מה תחילס, מה זה תחילס מסכו? מה התכלס של כוונס בריא סוילום? התכלס של כוונס בריא סוילום מביא את המשך. ויאמר אלוקים מי יורד, זה תכלס של כל הבריאה. אז אתה מתחיל תכלס של הבריאה? תחילס מסכו. אם אלוקוס יורד כבר לעולם, אחרי כל הגדולים לסבול שהיו, שכל אחד עושה התפקיד שלו, והגדולים אלה שהיו הגדולים מרכזים, שפותחו דרך חדשה, ואחרי כל זה, אחרי הרמק, ואחרי רי, ואחרי הבעל שם טוב, הגיע אל תרבה. הוא אומר, רגע, נכון, היינו את מלבדוי, אבל זה מצד למעלה. מה מלמדת למעלה? עדיין חסר פה משהו, ומשהו מאוד יקרי. הגיע אל תרבה, הוא אומר, לא, שכל. שיגם עם שכל ממטה למעלה, ואז באמת חודר אלוקוס עד הסוף. וזה תכלס הכוונה של הבריאה, בגלל שכל התכלס הכוונה היא ביאס המשיח, זה כל הבריאה, ויהיה מלכים יהיה, זה תכלס כל הבריאה. ניסה בקדוש ברוך הוא ליד בתחתונים, רק רגע, יש לשון מאוד יפה בתניא, פרק ל"ו, אלתרם אומר שם, והתכלס יהיה בביאס המשיח, שלכך נברא מתחילוסוי. זה פשוט. מה זה לקח ניברי מתחלוסוי? מה שדברנו קודם, זה לא פתרון לבעיות. לא בגלל שיש בעיות צריך לבוא משיח, שלקח ניברי מתחלוסוי, זה תכלס הכוונה. כדאי להגיע לזה, צריך לעבור את כל מה שעוברים. אבל זה תכלס הכוונה. עכשיו, אם זה תכלס הכוונה, ומה זה ביאס המשיח? ונגלה כבוד הוואי, אם ונגלה כבוד הוואי, זה תכלס ביאס המשיח, אז מתי זה מתחיל באמת להיות פה, פה למדת מסורת פוכם? מה שאלת הרב הגיע, יתעס כיסלב, והתחיל להסביר את הדברים. פה יש לנו את הוויניגל כבוד הוואי מלמטה למעלה, לא רק מלמעלה למטה, רק גם מלמטה למעלה. וזה התחיל לסמסך, כי זה תכלס כבוד הבריאה, פשוט, מאוד פשוט.
עכשיו יכול לשמוע שאלות. יש הרבה לדבר, אבל פשוט הזמן לא מספיק, נו. אבל רגש בלי שכל לא עובד. עבדתי שיש רגש. אמרתי, מתחילים מהשכל. השכל, אי אפשר להשפיע על הרגש בלי שכל. איך אתה משפיע על הרגש? דרך השכל. וידעתו היום שהוא יעשה לבך. ברור שיש רגש. אני אמרתי מפורש. שכל, אחר רגש ואחר מייסה. עבודה, זה לא באום עצמו. אדם עצמו יכול להיות שכל ונשאר קר. אני לא אומר את זה. אבל רגש אמיתי יחי לבוא מהשכל. רגש שבא מבחוץ זה לא אמיתי. זה לא אמיתי. כתוב, אחרי הפרעת המשאות הרבות, כתוב בתוירה, אני חס ושלום לא... ועדה שזה אמת, כתוב בחינך וכתוב בעוד ספרים, בדור שזה תוירה. אמס ויאצי. אבל זה לא כל כך פשוט. לא כל כך פשוט. וכילל ממועד, שאם הרגש בא מבפנים, זה הרבה יותר עמוק והרבה יותר אמיתי. תשאל כל פסיכולוג שאשר לך את זה. אף אחד להגיד לך אחרת. כן. תקשיב, את צריך להתוועד, אתם שואלים כבר יותר מדי שאלות, שאלות טובות, יצורך התוועדות. תקשיב, אחת מהתשובות, שמונה כבר עובר, אז מה הגבול כבר עוברתי? מי ש... עוברת כבר יבשה. תקשיב, יש היום, יש כל כך אחת בספרים, בצורה כזה פשוטה, שהיום כבר זה לא שאלה. יש בצורה קל, חסידו את היום שם היום בשפה, יש היועצים כל יום ספרים מעובד, חסידס מעובד. זה לא אורגונלי, אין הדוימה, אבל זה יכול הרבה לעזור. יש היום קיצורים ווורטים קצרים, יש המון דברים היום. אז היום זה לא שאלה, יש היום טייפים ושורים, יש שורים פשוטים אפילו, גם כן אנושים פשוטים. כל אחד יוכל היום להגיע. היום זה כמו שבניגל את התוירה, היום יש ברוך השם כל השאסים האלה, מסיפטה ושוטנשטיין וכל הדברים האלה שעוזרים הרבה. פעם יהודי פשוט, אני מכיר יהודים שלא פותחי גמרא שנים. היום יומדים גמרא, יש להם שוטנשטיין ויש להם מסיפטה וכל הדברים, הם לומדים. אז גם בחסידות זה אותו דבר, יש היום כל הספרי עזר. אז מי שרוצה ללמוד, אין היום תירוצים. הלל מחי ונים. כל הטכנולוגיה הזו וכל ההתפתחות של ההדפסה, מה שיש היום, זה מחי ואת כולם ללמוד. וכל אחד יש לו אפשרות. אדם הולך ברכב, כל יום לעבודה, שעה פה, שעה לשום, הוא יוכל להיות מסקל גדול בחסידס, וגם למד בניגל. יש המון, המון, המון דברים היום. מה, מה השאלה? דבר ראשון, אבל שם טוב לדיבר השכל, זה אלתר רבי השכיל לדבר השכל, שם תדיבר על אמונה. אבל שם טוב אומר, דיבר על אמונה. אז זה כתחילה לא שאלה. אבל זה כן שאלה, בגלל שגם אלתר רבי אומר אותו דבר. הוא חוזר על זה גם כן. יש להם מיילה. תקשיב, מי שאין לו שכל, אז הוא לא טוב ממני שם דבר, רק מה שיכול. יש להם מיילה, אמונה יש להם מיילה על שכל, אין ספק. כל אחד צריך לעשות מה שהוא יכול. אתה יודע שיש מחלוקת בראשונים, הרמב״ם ופסדיגון, כל אלה שהולכים בשיטת הפילוסופיה, אתה יודע שהיו איזה מחלוקת מאוד גדולה, גדולה ראשונים, הרשב"א ועוד הרבה ראשונים שרוצים מאוד נגד הרמב״ם, וכל אלה שהולכים בשיטת הפילוסופיה. אז יש שיטה ממוצעת, יש שיטה בראשונים שאומרים ככה, מי שיש לו שכל, הם טענו מזה, מה פשוט? יש כאלה שאומרים שהמצווה שהוא ידעתו היום, זה חקירה. כך סוברים הרבה ראשונים, יש כאלה שם, מה פשוט חקיר, כל יהודי הוא יכול... לא יכול להיות בתרי"ג מצווה שיהיה מצווה חקיר, מה, כל יהודי יש לו שכל לחקיר? אז יש כאלה ראשונים שבאמת אומרים שזה מצווה, מי שיש לו שכל, מי שאין לו שכל, מספיק לאמונה באמת. אותו דבר גם פה, כל אחד מחויב מה שהוא יכול, לא מחייב יותר, יש חיבלים את כל התוירי כאלה, כן? אל תראה במושג בלך סתם התוירה, לא בלכית התוירה, בלך סתם התוירה, צורך יהודי כל יהודי לומד כל הפרדס. נו, כל יהודי לומד כל הפרדס, אבל כל יהודי צורך לעשות מאמץ, מה שהוא יכול. אז כל מה שהוא יכול, לא טוב ממני יותר, מה שהוא יכול, אז יש תודה, יש דברים כאלה שישלימו בגלל הקודם, אז לא טובים יותר מהם, אבל כל אחד צריך לעשות מאמץ, כמה שכל שיש לו, למעלה את השכל.